מספר 7 בביקה הוא פרימן, ראשון פרימן מולו יוטר, כדור ראשון של ראשון לציון. מספר 13 בראשון, בראשון לציון או קיצ'ן. התקפה לראשון וזה משמעותי. הנה הנקודות הראשונות של הביקה במשחק הזה של מספר 7 ראשון. שהיא ספקה סל, זה אחד הנשקים שלה, זה והחטיפות. איזה יופי של מהלך. מבצע אותו מספר 11 פרנק רובינסון, שחקן של 9 נקודות בממוצע, אבל זה פעולה די פשוטה יחסית. הנה השלשה הראשונה במשחק של פרנק רובינסון. הנה השלשה מן העבר השני, שוב דיון דאוול, שתי שלשות במשחק, בא לקבל ומקבל. דאוול האיש ששומר עליו, כופר הולך פנימה. וואו, איזה סל גדול! וכל פעם שקרופורד... הוא לא נבעל מה... ממש לא. מטר השלשות שהיה ברבע הראשון. אוקיי, קיצ'ן עם הכדור עכשיו, לוקח את הזריקה, קיצ'ן ועושה את הנקודות. סל 3 לקיצ'ן, קיצ'ן נכנס לקצב, זה איקו עכשיו על המגרש. הנה שוב קרופורד, איזה שחקן הקרופורד הזה, איזה שחקן הקרופורד הזה! עכשיו, ברגע שהוא הוריד שלושה כדורים... יש לו שתי שלשות, אבל לא יותר מזה במשחק, הוא נתקע איכשהו. הנה סקוורר, לוקח זריקה ועושה נקודות. לטובת יוטר זה 14-7, אבל המשחק כבר צעיר. נכון, וגם יוטר... יוצא מהכלל. בדיוק רציתי להגיד שעדיין לא עשה נקודות במחצית השנייה. דילייני. הנה עוד ניסיון לשלוש. בסדר, סידרנו להם. סידרנו, אגב, גם על עצמו בדקות הקרובות. הנה, רק עשר. עכשיו ארבע הפרש לזכותה של ראשון. איזה מהלכים, איזה מהלכים, איזה כדורסל גדול. סקוורר, האיש עם השלשה האדירה הזאת. כן, כדור הולך. איזה בלגן היה שם, איזה בלגן בהגנה של הביקה. הביקה תנסה קצת קצת לקזז, אבל זה כבר לא משנה, אף אחד לא יפריע לביקה לעשות סל כאן. דילייני האיש שזורק, גם לא קולע, והנה נגמר המשחק, 78 ראשון לציון, 71 הביקה ראשון לציון, בגמר.